אלמנט Drop-Down List נמצא בתוך תפריט ה-New Element. להוספת Drop-Down List במשטח העבודה, יש ללחוץ על ה-Drop-Down List, והאלמנט יופיע בפינה השמאלית העליונה של האלמנט הנבחר. משטח העבודה נחשב גם לאלמנט. ניתן להגדיל, להזיז ולהקטין כל אלמנט. תפקידו של אלמנט זה הוא איסוף נתונים של משתמש. מטרתו העיקרית של אלמנט זה היא איסוף נתונים המתייחסים לשאלות בעלות מספר תשובות. מתוכן ניתן לבחור רק אחת. בכדי לזהות את ה-Drop-Down List במערכת, נשנה בתפריט ה-Properties את זהות האלמנט בשדה ה-ID ל-Region Drop-Down List. ובכך נכין את השדה להזנת אזור המגורים של המשתמש. בתפריט ה-Properties נגדיר את הערך החוזר תחת עמודת ה-Value, ואת הערך המוצג למשתמש תחת עמודת ה-Display Name. לדוגמה, לונדון, ולהוספת פרמטרים נוספים נלחץ Add New, ונוסיף למשל פריז, וכן הלאה. בכדי להוסיף לליד את הערך שנקבל יש לפתוח את התפריט האדמין ולבחור בליד. התפריט הראשון בחלון שנפתח נקרא Form Setup. בתוך התפריט זה נגדיר בשדה Type Form Field. בשדה Field ID Name נגדיר את הזהות של האלמנט ממנו נרצה למשוך את המידע, ולבסוף נגדיר Field Info. בו נבחר באיזה שדה במערכת יישמר המידע. רצוי לא לבחור את השדות שמוגדרים מראש, אלא את אחד מהשדות הכלליים. לאחר לחיצה על כפתור Add, שדה זה יוגדר במערכת. לבסוף נשמור ונבחן את התוצאה בסימולציה. בכדי לראות איך שדה זה משתלב בתוך הטופס הרשמה, ניתן לצפות בווידאו פורם. להסבר כיצד מעצבים את ה-Drop-Down List, יש לצפות בווידאו סטייל.